הבית שלי. כתבה ריקי זקן. תראו את הבית שלי, איזה נעים, כל הזמן שרים שירים. תראו את הבית שלי, איזה שמח, בכל יום מגיע אורח. תראו אותי, בסוף כל יום, תמיד רוצה לחזור לביתי. תראו אותי, בסוף כל יום, תמיד רוצה לנוח בביתי. תראו את הבית שלי, איזה נעים, בקיץ קריר, בחורף חמים. בואו לבקר באחד הימים.